אמא שולחת את הבן שלה לטיול, במה היא מציידת אותו? תלוי לאן הוא הלך. אם הוא הלך לטיול של טיפוס הרים, אז היא מציידת אותו בנעליים שמתאים לטיפוס הרים, במקל שמתאים לצעידה לטיפוס הרים, יודע, בגרזנים, לא יודע, בחבלים, מה שצריך, ובשתייה מרובה, אתם יודעים? אם שלחה אותו לקרח, אז ציוד של קרח. אם זה חליפות מיוחדות, ואם זה כובעי גרב מפני הקור, וכו' וכו' וכו'. ואם הוא הולך לגלוש, אז זה מגלישים וכו'. אם זה לים, אז לים. כל מקום, התנאים שלו. אמא ששולחת את הבן שלה לטיול, בלי דברים שמתאים לתנאי השטח, היא מטורפת. אבא שישלח את הבן שלו למקום של טיול, למשל, ביהודיה, בקיץ, בלי כמות מים מספקת, לפי מה שמצריך, הוא שולח את הבן שלו למות. אבא ששולח את הבן שלו עם ציוד טוב, וממש כמו שצריך, זה אבא דואג. יעקב אבינו, רבותיי, צייד את יוסף הצדיק בציוד, בכלי העבודה הטובים ביותר לעבור את העולם הזה בשלום. רבותיי, אתם יודעים מה הם כלי העבודה הכי טובים לעבור את העולם הזה בשלום? מה? כסף! אח שלי, כסף לא מציל חיים. מה? זהב, אבנים טובות, מעמד, במה יזקן נער את אורחו לשמור כדבריך, אומר דוד המלך. יעקב אבינו מצייד את הבן שלו באמונה, בכמות של אין סופית של אמונה. שכל כולו חי אמונה, נושם אמונה, ואין מצב בעולם שהוא עבר אותו, והוא יסתבך עם האמונה. הוא כל הזמן ראה את האלוקים.